על כדורים ארוכים, אנחנו תמיד דוגלים בהנעת כדור מהירה ומשחק התקפי, וככל שנשחק יותר מהר ונניע יותר עם את הכדור נוכל להקשות עליהם את העבודה. כמובן שאנחנו נצטרך גם לבוא מהאגפים בשביל לדעת להפתיע אותם, כזה אזורים שבדרך כלל דלילים בפחות שחקני הגנה, הם גם מכירים אותנו, ראו אותנו וראו אותנו אחרי 8-0, אז הם באו קצת אפילו קצת יותר הגנתי ממה שציפינו אולי במשחק הראשון, אבל הם קבוצה שמודעת למגבלות שלה וככה היא משחקת. קצת שני, היא לא קבוצה שצריך להקל בראש. כל קבוצה קשה מול קבוצה שעושה הגנה כמעט עם 10 שחקנים. גם בר ימין ראיתי אותם עם קבוצה בליגה השלישית, אם לא מפקיעים מצבים נייחים, אז היה להם קשה. אולי הם ניצחו בסופו של דבר 5-0. עבדנו השבוע, השחקנים יודעים מה אני רוצה מהם, הם יודעים מה הם צריכים לעשות מחר. יהיה קשה, צריכים להיות סבלניים, חכמים אמרתי, וזהירים. כי היא קבוצה שיודעת להשתמש ביכולות שלה גם בשביל להפתיע, אנחנו נצטרך למנוע את זה מהם, אבל מצפה משחק לא קל, עד שנפרוץ את משחק ההגנה שלהם, אבל יש לנו את היכולות לעשות את זה. גם שם תקפנו יותר, היינו יותר דומיננטיים, היה לנו החזקת כדור עדיפה בהרבה, גם שם רצינו ללחוץ וגם פה אנחנו נרצה ללחוץ, אנחנו קבוצה שרוצה להיות דומיננטית כמעט בכל מגרש שהיא משחקת, במיוחד מול קבוצה שאנחנו עדיפים עליהם. שוב פעם, עדיפות לא מקרה לך, לא גול אחד ולא נקודה אחת לפני המשחק. אנחנו צריך לעשות את זה במגרש, לדבר במגרש, לעשות את הדברים במגרש בצורה נכונה וחכמה. עם התמיכה של הקהל, שחקנים יודעים מה הם צריכים לעשות מחר, למה הם צריכים לצפות מחר, לאיזה סוג של משחק. אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות מחר, ונקווה שאנחנו נצא מחר באמת מנצחים, ואז נדבר על השלב הבא. אין ספק שגילינו עדיפות על הקבוצה ואנחנו פייבוריטים במשחק הזה, אבל לא תמיד הפייבוריטית היא מנצחת. אם לא נעשה את הדברים נכון, אז יהיה לנו קשה מחר, אבל אנחנו נעשה את הדברים נכון, אנחנו מבינים מה אנחנו צריכים לעשות ואיך צריך לעשות. נצטרך את התמיכה של הקהל, אנחנו נצטרך שהקהל יהיה איתנו ויהיה סבלני, כי זה הולך להיות משחק עם קבוצה שיודעת לעשות הגנה, עושה הגנה עם הרבה שחקנים, אבל עדיין אנחנו קבוצה יותר טובה מהקבוצה הזאת, אנחנו מסוגלים וצריכים לנצח אותה. אנחנו נשתדל להיות דומיננטיים, לוחצים, התקפיים, מצד שני גם זהירים. אנחנו יודעים שהלדווים קבוצה טקטית מאוד שמסתגרת ומנסה לעקוד זה מתפרצות ובמצבים נייחים. נצטרך הרבה סבלנות וחוכמה במשחק שלנו. עשינו את זה לא רע שם, פשוט הכדור לא נכנס במצבים שהגענו. אני מאמין שנעשה את זה יותר טוב במשחק פה בבית, אבל מצפה לנו למשחק קשה, ואנחנו מודעים ליכולות שלהם ולמה שהם רוצים לעשות פה. אבל אנחנו עושים את הרצונה שלנו וננסה באמת לעשות את העבודה לצד הטוב ביותר. קודם כל זה מפעל חשוב, אנחנו רוצים להצליח בו. מעבר לזה שאנחנו יודעים, אני חושב שזה חשיבות של כל הקבוצות הישראליות, שיכול להעלות באמת את החשיבות של הכדורגל הישראלי. יש כדורגל ישראלי טוב, ואני חושב שאם מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, מכבי חיפה יצליחו, ויהיה לנו עוד קבוצה שנה הבאה. והפועל רמת גן. יצליחו, אז יש לנו סיכוי שתהיה עוד קבוצה שנה הבאה במוקדמות הצ'מפיונס, זה רק יעשה טוב לכדורגל הישראלי, ואני יכול מאחל בהצלחה באמת לכל הקבוצות הישראליות, אבל קודם כל הצלחה לנו מחר. ורד ואנדלובו מתקדמים בקצב יוצא מן הכלל, ידין חזר, הלך קצת אחורה, יש לו עוד פעם בעיות קצת בברך, נטפל בו וננסה להכשיר אותו. בסופו של דבר כולם עושים את הכל בשביל לחזור כמה שיותר מהר. שחקנים רעבים שאנחנו צריכים אותם בסגל, שחקנים רעבים וטובים שמתאמנים באמת בקצב טוב בתקופה האחרונה, ואני שמח שהם קרובים מאוד לחזרה למגרשים. אז הדברים מבחינתנו צריכים לראות אחרת. אם נדע עם המגרש עזרנו את זה, את זה אנחנו נדע רק בסוף המשחק, אבל זה בטוח שאנחנו מגיעים לבית שלנו, עם הקהל שלנו, באצטדיון שלנו, אנחנו צריכים לבוא ולעשות את ההבדל. אסור לנו לרגע להקל ראש ביריבה שלנו, שלנו יריבה לא פשוטה ולא קלה בכלל. אני מאמין בקבוצה שלנו ואני משוכנע שאנחנו נעשה את העבודה מחר כמו שצריך. את העדות של מה שקורה מסביב, כי הולך להיות לא פשוט ולא קל, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו יודעים לקראת מה אנחנו באים, אסור לנו להקל ראש אפילו לשנייה אחת ביריבה שלנו בשביל שלא נענש. הרי גם אמר מקודם, יודעים להתגונן בצורה יוצאת מהכלל, ומצד שני גם יוצאים להתקפות מפרצות, כך שאנחנו צריכים להגיע מוכנים ב-200% בשביל שאחרי המשחק לא נבוא ונהיה מוכזבים. וכמו שאמרתי, אני מאוד מקווה שאנחנו נעשה את העבודה מחר.